שלום לכם, בוקר טוב. אנחנו עם היום בכנסת, יממה בלבד להקמת הממשלה. הרבה עניינים פוליטיים לפנינו. אנחנו ממהרים להתחיל איתך, נועה שפיגל, הכתבת הפרלמנטרית של עיתון הארץ. שלום. שלום, בוקר טוב. טוב, בוא נדבר על הצעות החוק. למעשה היום אושר חוק גם דרי בלילה הקודם, חוק בן גביר. החקיקה מסתיימת. כן, הולכת ומסתיימת החקיקה, אבל הרעש נשאר על כל החוקים בעצם שאושרו עד כה, למעט בעצם חוק הפיצול של הסיעה שעבר יחסית בשקט, גם מבחינת הקואליציה, גם מבחינת האופוזיציה, שנזכיר שזה חוק שבאמת תעתו כאן בכנסת הקודמת, ועכשיו תקנו אותו מחדש, והוא באמת רלוונטי בעיקר לליכוד, אבל הרעש נשאר גם נשאר, עתירות לבגץ, הרבה מאוד רעש, בעיקר, אני חושבת על דרי, גם על חוק פקודת המשטרה, על אף הפיצול, ועל אף שחלק מהדברים בעצם ידונו בהם, ויהיה זמן להתעמק בהם יותר, בלי הלחץ של מועד השבעת הממשלה, עדיין לא מרוצים ממנו עד הסוף, יש בעיות של הייעוץ המשפטי איתו, ומעניין לאיפה זה הולך להתגלגל הסיפור הזה, וגם אתה יודע, מה הולך לקרות? הולכים להתחיל להתעסק בחיים עצמם אולי סוף סוף. כן, אבל תכף אולי נדבר בחיים עצמם ובמה הקואליציה הזאת תצטרך להתעסק. אבל לפני כן, החוקים הללו, חוק דרי למעשה, את יודעת, בחוק דרי יש גם את חוק סמוטריץ', מה שנקרא נכון. חוק קטן, חוק סמוטריץ' קטן אם תרצי. יש שם את העניין של שר נוסף במשרד, וזה למעשה נועה גורם בין היתר לרמטכ"ל אביב כוכבי, להרים טלפון לנתניהו, ראש הממשלה המיועד, גורם לרמטכ"ל היוצא צריך לומר, הוא מסיים את התפקיד שלו בעוד כשלושה שבועות, כי הוא חושש, יש פה באמת חשש אמיתי בתיקון הזה? קודם כל, רק כן, הזכיר שהוא עשה את זה באישור של ראש הממשלה הנוכחי ושל שר הביטחון גנץ, של לפיד ושל גנץ, תרחו להבהיר את זה מכל כיוון, כי הרי נתניהו כרגע, אתה יודע, מיועד זה כינוי, אבל עד שהוא לא ראש ממשלה, הוא לא ראש ממשלה. ותשמע, יש בעיה עם הסיפור הזה בגלל שיודעים מה ההסכמים הקואליציונים, בגלל שיודעים לאיפה זה הולך, בגלל שזה בעצם לקחת קודם כל סמכויות משר הביטחון, שהן סמכויות מאוד מאוד רגישות בשטחים, איך שלא נקרא לזה, West Bank, הבנתי שמותר כבר לקרוא לזה עכשיו, באנגלית, וזה נותן בעצם לשר נוסף סמכויות על מתאם פעולות הממשלה בשטחים ועל המינהל האזרחי, שזה נקודות מאוד מאוד רגישות. ובנוסף יש את הסיפור שעוד לא נסגר, האם שר האוצר, הקשר המפלגתי, מה ההיגיון בזה שהשר האוצר שבעצם הוא עם היד על השלטר, גם אחראי, גם נמצא מאותה מפלגה של השר שהולך להיות במשרד הביטחון, שזה עוד זווית בעייתית, אז גם כאן אנחנו בבעיה אמיתית, כי יש ביקורת והיא לא ביקורת סתם, היא ביקורת מהותית. כן, ביקורת מהותית, כמו שאת אומרת, יש בעניינים הללו. אז זהו החקיקה, בוא נדבר על השלבים הבאים, היום יום רביעי, מה צפוי לקרות כאן בכנסת? אז בעצם אחרי שמסיימים את החקיקה של בן גביר, צריך לראות בעיקר מה קורה עם הליכודניקים. אני חושבת שחברי מפלגת הליכוד עוברים עליהם ימים לא פשוטים, חברי הסיעה. חלוקת התיקים, מי יקבל מה, הם נשמרו לרגע האחרון, והלחץ שם גובר. אנחנו שומעים בימים האחרונים בעיקר שקט מרובם, למעט אולי באמת דוד ביטן, אבל אנחנו יודעים שהמרמור חי ומפעפע, וצריך לראות, אתה יודע, אנחנו נראה מחר כבר מי הולך להישאר מאוד מאוכזב, ומי הולך לצאת מאוד שמח. אני חושבת שנתניהו, שאיפתו היא כן שיהיה איזשהו שלום בית לפחות עם רובם, וגם צריך לזכור שיש עוד אלמנט, והאלמנט הנוסף הוא מיעוט אנשים כן. בקואליציה, צריך לראות גם לאיפה הסיפור הזה הולך, כמה שרות הולכות להיות, אנחנו כבר יודעים שזה כנראה הולך להיות מספר עגום מאוד, ותפקידים אחרים, חלוקת ועדות וכאלה. צריך לומר, יש פה באמת חלוקה מאוד גדולה של תיקים בתוך הליכוד, 18 תפקידי שרים, יש סגני שרים, יש גם יושבי ראש ועדות, ויש עוד חלוקה נוספת נועה שהיא לא קשורה לקואליציה, אלא דווקא לאופוזיציה. חלוקת התפקידים שלהם שם, ויש, איך שנאמר, מעט מאוד תפקידים. אם ראינו את האופוזיציה השבוע מאוחדת, ככה מייצרת איזה חזית אחידה במאבק נגד הממשלה, בהיבט הזה של חלוקת התפקידים,
הם לא מאוחדים. כל סיעה פועלת בנפרד מול הליכוד. א', הם לא מאוחדים, וב', אני רוצה לסייג קצת את מה, את מה שאתה אומר, כי מצד אחד אתה צודק, הם באמת מראים חזית אחידה, פיליבסטרים, עניינים, באמת רואים שיתופי פעולה כאלה ואחרים, אבל תשים לב לכל מיני ניואנסים קטנים שקורים. לדוגמה, בהצבעה על חוק תיקון, חוק יסוד, תיקון לחוק יסוד הממשלה, הייתה הסתייגות של חבר כנסת מחדש, שדיבר, אתה יודע, הסתייגויות זה כל מיני דברים מאוד יצירתיים, וההסתייגות הזאת דיברה על זה שתחולת החוק תהיה למעשה מהרגע שבו הכנסת תכיר בארבעה כפרים בלתי מוכרים בנגב, או לחילופין תקדם את, את חוק, חוק של עאידה תומא סלימאן לגבי ההכרה בטבח כפר קאסם. עכשיו, צריך לראות מה קרה באותו רגע במליאה. זה קרה איפשהו לפנות בוקר, ומה שקרה הוא שחברי יש עתיד וחברי המחנה הממלכתי פשוט יצאו החוצה. חברי העבודה לעומת זאת הצביעו בעד ההסתייגות. עכשיו, בגדול זה הרי לא באמת משמעותי, ההסתייגות הייתה נופלת, אבל יש פה איזושהי אמירה הצהרתית, והיא גם קצת מוזרה, אני חייבת לומר, כי הממשלה הקודמת, אחת מההחלטות שהיא קיבלה, הייתה כן להכיר בשלושה כפרים בלתי מוכרים בנגב, וזה לא, אתה יודע, הם לא הלכו רחוק מדי בדברים שלא היו בשיח. עוד דבר שראינו בימים האחרונים, לדוגמה, יצאה הודעה לעיתונות, כן. ותמונה של ראשי מפלגות האופוזיציה שהולכים לשתף פעולה. מי נהדר מהתמונה הזאת? איימן עודה. כן היה שם מנסור עבאס, כן היה שם גנץ, לפיד, מיכאלי. בקיצור, אנחנו לא ראינו אותו שם, ויש כן. פה עניין ששוב, שמפלגת חדש היא לא פה ולא שם, ולכן גם כשמציגים חזית אחידה באופוזיציה, היא לא לגמרי אחידה, וגם אם יפתרו את הבעיות בין כחול לבן לבין יש עתיד, לא יסתיימו צרותיהם. כן. נועה שפיגל, כתבת פרלמנטרית של עיתון הארץ, תודה רבה לך. תודה לך. כאמור, מחר תושבע הממשלה, ועל פי הסכמים הקואליציונים שנחתמו, לממשלה של נתניהו מסתמנת, יש תוכניות גדולות, מחקר של פירמת הייעוץ, KPMG, בשיתוף עם המועדון הייעוץ של האוניברסיטה העברית, בחן 50 תוכניות לאומיות מהשנים האחרונות, תוצאותיו פורסמו אתמול, ועשויות ללמד על המאפיינים של תוכניות לאומיות מוצלחות בישראל. מצטרפת אלינו עכשיו מנהלת המחקר, אלה אבנון שר, שותפה בפירמה וגם ראש מערך הייעוץ האסטרטגי. שלום לך. היי, נעים מאוד, אני שמחה להיות פה היום. ספרי לנו על המחקר הזה, מה אתם בוחנים ומה אתם מוצאים. אז זה התחיל מזה, באמת אנחנו המון שנים מלווים תוכניות לאומיות. אנחנו מלווים תוכניות בכלל בממשלה ותוכניות לאומיות ו... והייתה איזושהי תקופה שאמרתי, חבר'ה, מה קורה פה? יש פה יותר מדי בקשות לליווי או בקשות למכרזים שאומרות, תראו, הייתה תוכנית בשנה הזאת, הייתה החלטת ממשלה בשנה הזאת, והן סוכרות איזו היסטוריה של 10 שנים אחורה, ואומרים, אנחנו לקראת ההחלטה הרביעית באותו עניין, בואו תגידו מה עושים עכשיו אחרת. וזה מטריד. זה לא משנה אם אנחנו מסכימים עם אג'נדה כזאת או אחרת, אבל אותי כאזרחית זה מטריד. ובא מועדון הייעוץ של האוניברסיטה העברית וגם רצה לעשות משהו טוב, ואמרנו בוא ניקח את זה ונבדוק את זה. אז באמת שאלנו את עצמנו קודם כל מה זה תוכנית לאומית, כי כולם אומרים תוכנית לאומית, תוכנית לאומית, אז אמרנו מה זה בכלל תוכנית לאומית, בוא נגדיר את זה, בוא נראה איך מגדירים את זה בעולם. אז תוכנית לאומית זה תוכנית שעונה על אינטרס לאומי רחב, היא רב שנתית, היא בהגדרה משלבת מספר משרדי הממשלה, והיא בסוף יש לה החלטת ממשלה. אז זה הדבר ראשון, וזה ככה דומה בין הארץ לעולם, בדקנו גם בארץ, גם כ-30 מחקרים מהעולם, אותו דבר. דבר השני, שאלנו, איך מודדים הצלחה? והדבר השלישי ששאלנו, זה מה המאפיינים של האלה המוצלחות, מתוך רצון לתת טיפים לאותם קובעי מדיניות, אותם פקידי ממשלה, שבאים ליישם את הדברים, שרוצים שזה יצליח, לתת להם את הכלים לייצר החלטה מוצלחת, עד כמה שהם יכולים לשלוט בזה. אז זה ככה, זה הדברים שבדקנו, ואני מודה שהופתענו מהתוצאות. למרות שאנחנו עוסקים בנושא הרבה זמן, והרבה מאוד שנים, הופתענו מתוכנות שאני לא רוצה להגיד נכשלות, אתה יודע, ראיתם את הכתבה בעיתון, ועיתונאים תמיד אוהבים לקחת את זה לקצה, אבל שלא מצליחות כמו שהם ציפו שהם יצליחו.
ישבו אנשים לאורך חודשים, כתבו תוכנית, התאמצו, העבירו החלטת ממשלה בפורום רחב, גיבו את זה בתקציבים, ובסוף, כהגדרתם, כי אנחנו ראיינו את האנשים שתכננו את התוכנית, שאלנו אותם, האם לדעתך התוכנית הצליחה? בין השאר זה חלק מהדברים ששאלנו את עצמנו, הצליחה, לא הצליחה, זה בעיני המתכנן. אז הרבה מאוד מהן לא מספיק מצליחות. כן, אז כאמור, יש באמת לממשלה הזו הרבה דברים לעשות בשלל תחומים, כמובן גם בתחום הזה. מה התוכנית, את יודעת, הראשונה שהם צריכים להתייחס אליה, שהם צריכים לעסוק בה? תוכניות לאומיות יש בנושאים רבים מאוד, בסדר? זה יכול להיות ממיגור אלימות בספורט, דרך אורח חיים פעיל ובריא, הפחתת התאבדויות, התמכרויות, פחות אלימות לצוותים רפואיים. שלל התוכניות הוא רחב, ועד תוכניות פוליטיות, תוכנית חומש למגזר הערבי או צמצום פערים, כל הנושאים שציינתי, בסופו של דבר באים לידי ביטוי בתוכנית לאומית. אז אני לא אגיד לא לממשלה הזאת ולא לאחרת מה צריכה להיות המדיניות שלה. מה שאני יכולה להגיד זה, אם זו המדיניות שלך כזו או אחרת, זה מה יביא ליישום טוב יותר שלה. וכאן אנחנו רואים כמה מאפיינים בולטים. ראשית, כמה שפחות משרדים מעורבים, בסדר? בהגדרה תוכנית לאומית היא תוכנית שנדרשים מספר משרדי ממשלה כדי שהיא תקרה, שיתוף פעולה גם בין המשרדים. מעל לחמישה משרדים שמעורבים בתוכנית, אנחנו רואים את שיעורי ההצלחה צולחים. אחד. שתיים, אם כבר יש הרבה משרדי ממשלה, כי לפעמים אני לא שולטת, זה תחום רחב, יש הרבה משרדים מעורבים, אז רצוי שיהיה גוף בקרה, מתוך הממשלה, אבל גוף חיצוני, שהוא לא חלק מהגורמים המיישמים, בסדר? משרד האוצר, משרד רום, כשראינו החלטות ממשלה שהוגדר שיש בתוכן גוף ממשלתי שאחראי על הבקרה, שיעור ההצלחה הגדל, ואם לגוף הזה גם היו שיניים, זאת אומרת, היה לה יכולת להשפיע על היישום של המשרדים, זאת אומרת, הוא זה שהעביר את התקציב, לדוגמה, לאותם משרדים, אז שיעורי ההצלחה גדלו עוד יותר. כי אחרת צריך להבין, בסוף זה תוכנית לאומית, סתם אני אגיד, אורח חיים פעיל ובריא, מטילה על משרד החינוך לעשות יותר שיעורי ספורט, במשרד החינוך יש כל מיני אג'נדות, זה נכנס כעוד איזשהו סעיף, איפשהו, לפעמים קורה, לפעמים לא, אל תתפסו אותי במילה ספציפית לגבי התוכנית הזאת, אבל אם משרד החינוך יודע שרק אם הוא מעבר שלב מסוים, הוא יקבל את התקציב, יש יותר סיכוי שהוא יעשה את זה, ואם יש גוף שמזכיר לו ובודק אותו כל הזמן, אז גם יש יותר סיכוי שזה יקרה. אז אמרנו, אחד, עד חמישה משרדים אם אפשר, שתיים, גוף מבקר ורצוי עם שיניים, שלוש, תוכניות יותר קצרות, תוכניות מעבר לחמש שנים, איפשהו נאבדו בדרך, עד חמש שנים לא ראינו הבדל בין תוכנית של שלוש, ארבע, חמש, מעבר לחמש שנים ראינו ירידה בשיעורי היישום. דבר אחרון כמעט, תוכניות גדולות, תוכניות שהיו בסכומים נמוכים לא הצליחו, בסדר? תוכניות, הרף שאנחנו ראינו בערך מעל 150 מיליון, הדבר האחרון זה תוכניות שמגובות בפיילוט. כשהיו תוכניות שהיה איזשהו ניסיון ממשלתי קטן, שאחרי זה הורחב במסגרת החלטת הממשלה או תוכנית הלאומית, אז ראינו את שיעורי ההצלחה הגבלים. בסופו של דבר הגיוני, כדי להצליח צריך לבצע פיילוט, ואז הוא טוב, מתקדמים הלאה. טוב, יש הרבה דברים לשרים החדשים, יש גם הרבה שרים חדשים שנכנסים למשרדים. ללמוד, תעבירו להם את הקובץ, תסייעו להם. אנחנו נשמח. אולי יהיה להם קל. נשמח שכמה שיותר החלטות ממשלה ייושמו. אם אנחנו מדברים כל היום על דמוקרטיה, ומהי דמוקרטיה, אז בעיניי, שיש החלטות והן מיושמות, זה חלק ממשילות, נכון? זה לא רק... לא רק דברים קיצוניים. אוהבים לדבר על משילות, ויש כאן עניין של, את יודעת, ממשלה חדשה שבאה עם אג'נדה, ורוצה בסופו של דבר למשול, אז היא צריכה לדעת את החוזקות, ואיך עושים את הדבר הזה, כי לא מלמדים בסוף איך להצליח במשרד ממשלתי, ואיך נאמר, החפיפה לא תמיד טובה בין שר לשר. אלא... זה שפקידי הממשלה, הם יעשו את עבודתם, והם שם הרבה שנים, וזה בסדר. תודה רבה, תודה על ההזדמנות. אלא נושר, שותפה בפירמת KPMG, בראש מערך הייעוץ אסטרטגי בפירמה. תודה רבה, תודה. תודה. כן, שרי הממשלה, תלמדו.
תיקחו את הדוח הזה ותלמדו איך להצליח. זהו, אנחנו מסיימים את התוכנית שלנו כאן. כאמור, אנחנו בערוץ כנסת מלווים את כל הרגעים עד להשבעת הממשלה, לפני וגם אחרי. אנחנו נהיה כאן במליאת הכנסת מחר בשעה 11, ועם משדרים מיוחדים, גם ברשתות החברתיות שלנו, בטוויטר, פייסבוק, בטלגרם, עם כל העדכונים, מה שקורה כאן, בבית המחוקים, בפרלמנט הישראלי, הכנסת. תודה שצפיתם, להתראות.